עוד 4-5 שעות אור, קל, יש חרוץ, כסוי. אנדלה. תמיד מסביב. כשגודלים בבאר שבע. זה היה רק להגיע לנקודה שבה אני אקנה אופנוע משלי. לחיות במקום שהשטח נגיש, לא צריך יותר מדי לוגיסטיקה, צריך לדאוג לו ולעצמי, משמעת עצמית, דחיפת גבולות, אמון בעצמי, אמון ברוכבים לצידי, אמון בסביבה. אין לי בשום צורה הפרדה של מין או גיל או משהו כזה. אני רוכבת עם בנים ובנות ומבוגרים וצעירים וילדים, וזה כל כך לא הקריטריון. פשוט להיות איש טוב ורוכב טוב, זה הכל. זה פשוט מטורף. זה פשוט מטורף. עולים על אופנה, זה נטו אני, זה אופנה. אין על אופנועי שטח, בחיי אלוהים, אני לא יודעת איך לא התחלתי בגיל 3, באמת.